כמה שיותר שמירת שבת. אי אפשר לתאר כמה שמירת השבת מגינה על עם ישראל. זה שהאסון היה בשבת אולי בא לרמז לנו לשמור על ישראל יותר שמירת שבת ומועדי ישראל. זה אגב שבת גם חג. לשמור יותר את השבתות ומועדי ישראל. כל אחד על עצמו, על ידידיו, חייבים לעשות מהפך. כמו שבצבא אומרים, חייבים לעשות מהפך בתפיסה הצבאית. הסתכלנו עליהם לא נכון, חשבנו אותם אנשים טובים, חשבנו אותם אנשים רגועים, חשבנו אותם אנשים מכירי טובה, עוזרים להם, נותנים להם כספים, פתאום ראינו זה, בהמות מלחמה שניים. אותו דבר על היצר הרע, כל אחד חשב היצר הרע שלו לא רע, הוא רגוע, הוא זה, לא, לא, זה סכנה גדולה. להילחם ביצר הרע, כמו שאתה רוצה, שישפילו את החמאס, אך תרצה למחוק את היצר הרע שלך, כל אחד מחוק את היצר הרע שלו. כמו שמה אתה אומר על עצמי יותר מעל אחרים. ובידינו הדבר. כי הבא להתאר, אומר לי מה מסכים בידו. יש סיוע שמיני לכל דבר של עבודת השם.